כאן כדי לעשות לכם סדר, מה ההבדלים בין הניאו 2 לבין אבטה 2 ולמי כל אחד מהם מתאים. הבדל ראשון ועיקרי, עם הניאו 2 אתם יכולים לצלם את עצמכם לבד ואפילו להטיס אותו בלי שלט. ריצה, אופניים, סקי, הוא פשוט עוקב אחריכם. ולעומתו באבטה 2 זה לא אפשרי. הבדל שני, מצלמה. המצלמה באבטה 2 חד משמעית הרבה יותר איכותית. יש לה חיישן גדול יותר ואפשרות לצלם ב-D-Log-M, מה שנותן הרבה יותר גמישות בעריכה. בניאו 2 המצלמה יותר פשוטה, טובה, אבל בסיסית. הבדל שלישי, את אבטה 2 אפשר להטיס רק במצב FPV עם משקפיים ושלט, ואת הניאו 2 אתם יכולים להטיס בכמה דרכים, גם עם שלט רגיל, גם FPV עם משקפיים ושלט, גם דרך הסמארטפון ואפילו דרך האפל וואץ'. אז למי כל אחד מהם מתאים בעיניי? אם אתם מחפשים רחפן לצילום יומיומי, לסושיאל, לטיולים, כזה שקל לקחת לכל מקום, כזה שמשתלם למתחילים, חד משמעית הניאו 2 הוא בשבילכם. אם אתם מחפשים רחפן מקצועי, גם לצילום ברמה יותר גבוהה וגם חוויית FPV אמיתית, אבטה 2 יהיה הבחירה הנכונה. בתור צלם רחפנים שמצלם תוכניות טלוויזיה ופרסומות, אני עובד עם אבטה 2, והניאו 2 זה הפתרון המושלם בשבילי שאני רוצה לצלם את עצמי בצורה מהירה ופשוטה.